אני אספר לכם סיפור על דיפלומטיה מעשית. אנחנו מנסים ללמד את הסטודנטים שלנו, יש להם מפגשים עם דיפלומטים, עם אנשים שעוסקים בקשרי החוץ של ישראל, קשרי הביטחון של ישראל. אז בדיוק השבוע היה לנו אורח מאוד חשוב, דיפלומט, ותוך כדי הרצאתו מישהו עשה טוויטינג לעיתונות ולרשתות החברתיות, ותוך שנייה נוצר לאותו שגריר בעיה דיפלומטית עם שר החוץ וכן הלאה. אנחנו נמצאים בכלל מבחינת יחסי חוץ, או בכלל בשיח של יחסי החוץ בעולם, בנקודה מאוד מאוד, הייתי, אתה יודע, תמיד זה נקודה ככה בעייתית, אבל זה נקודה מאוד מאוד בעייתית. אנחנו נמצאים בנקודה בעייתית כי נראה כרגע שאין איזה גראביטי ביחסי החוץ בעולם בכלל. אין גראביטי, אין שחקן מרכזי שנותן איזשהו כיוון ביחסי החוץ בעולם, גם ברמה האידיאולוגית וגם ברמת ההנהגה, והמשבר לגבי מקומה של ארצות הברית הוא ברור ומוכר. יש איזו דחייה מסוימת של יריבויות בינלאומיות גדולות שהייתה קודם, שנדבר עליה גם כן, אני מניח, כאשר אנחנו רואים את פוטין כשחקן ואת רוסיה, מה שהברית המועצות שעבר, אולי רוסיה משחקת, ויש כוחות אחרים עולים, ובמקביל יש פוליטיקה שהיא לא של המאה ה-21, אולי של המאה ה-50 או המאה ה-70, אני לא יודע כבר איזה מאה. פוליטיקה בינלאומית מטורפת שאנחנו רואים אותה, יום יום. של חוסר סדר, חוסר בהירות. כל מי שמסתובב גם באירופה יודע. ואני יוצא לי הרבה להיות, הייתי עכשיו גם בפרלמנט הבריטי, ועכשיו חזרתי שבוע שעבר משיחות עם דיפלומטים באיטליה. יש כאוס ברמת המחשבה. חוסר בהירות בכל הדברים האלה. ולכן הסוגיה של יחסי חוץ של ישראל, לרבות באזורנו, לרבות כל התהליכים שכאן, היא כמובן קשורה, לא תמיד לגמרי משיקה, לכל הסוגיות האלה שנדון בהם היום, במסגרת התוכנית שיש לנו לגבי מדיניות החוץ. ולכן אני רוצה באמת להדגיש, הסוגיה המודרנית, כי מצד אחד הזכרתי שאנחנו כולנו כבר בטוויט, וכולנו מיד יכולים לקבל את כל האינפורמציה דרך סנודן ודרך אחרים, אנחנו מקבלים את כל האינפורמציות בצורה מהירה וקשה מאוד להסתיר, ומצד שני אנחנו רואים שנמצאים בעולם שכל הסוגיה הערכית, רציחות ברוטליות של נוצרים אתמול כל יום, הכל למול המדיה הבינלאומית, ובאמת איזה אובדן דרך מבחינה ערכית בתוך המערכת הזאת.